הדיבור היה שבתחילת השנה כבר יהיה החיסון המשודרג. המשודרג, צריך לומר, אנחנו כולנו היום מוסיפים בוסטרים על בוסטרים של חיסון שפותח של 3 מלחמות קודמות. 3 מלחמות. בואו נצרף לנו את פרופסור צביקה גרנות מהאוניברסיטה העברית. שלום פרופסור. שלום לכולם. אני מניח שאני יכול לנחש באיזה צד אתה של המחלוקת הזו סביב השאלה של החיסון הרביעי. אני חושב שהצט"ם השתגעו. אני חושב שהם השתגעו. הם איבדו את זה לגמרי. הם רוצים לתת מנה רביעית של חיסון שהוא מעודכן לשנה שעברה, שלא נבדק, שאנחנו לא יודעים אם הוא מגן כנגד האומיקרון. מה קורה פה? ממתי אנחנו נותנים משהו שלא נבדק? גם מתן הבוסטר, המנה השלישית, לפני האישור של ה-FDA, גם זה לא היה בסדר. אבל אתה יודע, בדיעבד אומרת פה דוקטור אסנת לבציון קורח, בדיעבד הדבר הזה התגלה, עם הבוסטר לפחות, שם אחרי זמן מסוים הבנו שהסיפור הוא לא שהווירוס חומק ולא תואם את החיסון, אלא העובדה שיש ירידה חיסונית מסוימת. אם אנחנו רואים באמת מממצאים מאוד ראשוניים שזה נותן הגנה הרבה יותר טובה למדוכאי חיסון, אולי אין מנוס בשלב הזה מול הווריאנט. אז כמו שקרן אמרה קודם, אנחנו לא פעם ראשונה בסיפור הזה. כל פעם שהגיע הזמן לחסן, התחלנו קודם מדוכאי החיסון, מהצוות הרפואי וכן הלאה. אז אנחנו יודעים בדיוק איך זה עובד. אני לא רוצה שימכרו לי פה חתול בשק. מישהו באמת יכול להגיד לי שהחיסון הזה מגן כנגד אומיקרון? התשובה היא לא. מישהו יכול להגיד לי שהחיסון הזה ב100% בטוח, לתת אותו 4 פעמים? התשובה היא לא. ושימו לב, אתם רוצים לתת חיסון, בפעם הרביעית בתוך שנה. איזה חיסון עובד ככה? חיסון מקנה הגנה חיסונית. אם החיסון לא מקנה הגנה חיסונית, תמצאו חיסון אחר. עכשיו, זה מה שיש. דוקטור לבציון קורח, לגבי השאלה הזו, שהיא גם שאלה שמעסיקה הרבה מאוד אנשים, סביב, את יודעת, העובדה שקיבלנו את הבוסטר, וכאן כולנו מתיישרים עם המלצות המומחים, בטח בכל הארגונים הרשמיים. מתי נדע, פחות או יותר, לכמה זמן החיסון הזה תקף, והאם אנחנו נצטרך בקצב הזה לקבל חיסון חודשי? א', אנחנו לא יודעים, ויכול להיות שבעתיד כן נצטרך עוד פעם לקבל עוד... דרך אגב, גם עוד אין החלטה של משרד הבריאות לקבל את המלצות הצט"ם, כך שאנחנו עדיין קצת ממהרים. ניסיון העבר אבל היה שכן. ניסיון העבר שכנראה יקבלו את זה מתישהו. א', אנחנו באמת לא יודעים. נתנו את החיסון הראשון והשני, לא חשבנו שנצטרך לתת בוסטר. בינתיים הקורונה יותר מתוחכמת מאיתנו, הנגיף יותר מתוחכם, וגם הוא ימשיך להיות יותר מתוחכם. אני יודעת שהחברות עובדות על חיסון שהוא באמת יהיה חיסון עכשווי, שאז אין ספק שהוא יהיה יותר יעיל מהחיסון הזה. וימים יגידו לגבי האומיקרון והיעילות. פרופסור גרנות, תודה רבה.